החדשה שלי דרדה סבא, אני קורא לה רעמים וסימינור. יושבים בבית קפה ומדברים על המצב עד שדיסקו מנייק מגיע לשכונה. הנה דיסקו מנייק עושה כאן מסיבה עם אורות כחולים והזיקים עם מתכת והג'מה מוזמנת מהבתים נשפכת. בואי, אני לא דיסקה. בוא שנייה. איזה עולם, משעמם לי בן אדם. אני נרדם, קולי נדם משומם. רק רציתי שתבואי אליי, יחד נשחק שש ונתעלה. יאללה לך ביתה מותי, שלום ותודה. אני שונא את היצירה החדשה שלך. רק להקת שוליים.